שלום ל... שרון. דן. תמיר. ואתם להקה של... רוק קלאסי. רוק קלאסי ובלוז. פאנק יותר. ואתם באמת מתכוונים לעבור? בטח. את האמת, אני רק באתי לעשות מעצמי צחוק. אני בטוח שיגידו לי לשיר לבד, אתה יודע. אולי תשאירו לנו איזה שיר? מה נשאיר? מה נשאיר להם? תראה, לא אוכלים את הצלחת לפני שמקבלים אותה, בסדר? שיר, איזה בית, משהו. שיר האודישנים. במשביר, במשביר, אולי הכי יפה בעיר. אני מנגן פשוט. אתה הנגן. שיר מרסדס בנד, המשביר. יש לנו שיר קלאסי שקט ויש לנו שיר קצבי יותר. במידה ונעבור, נשאיר את השקט. הרעיון של הפאות זה שמשתגעים, צריך, אתה יודע, לעוף. השר צריך לעוף. קרח, אז זה יום בעצם מיוחד בשבילי גם. זה יום חג. זה יום חג. גם אני לבוש חג. בדרך כלל. רואים, השקעת. סבל. אתה יודע, סרבל. אז מה, נראה אתכם בגמר? מה זאת אומרת? ברור. אני ז'אקו הבא. הוא זכה, נכון? נראה לי. הוא זכה. אנחנו נשאיר את שיר האודישנים. אין לנו מושג איזה שיר זה. מה זה שיר האודישנים? מאיפה אתם בארץ? מנהריה. אז יש בנהריה הרבה כמוכם? מה, אידיוטים? כן. אתה אמרת. יש של מפגרים ושל קפרונות. של אופשי פאות. קרא לזה ככה, כן. אופשי פאות. שיהיה לכם בהצלחה. תודה רבה.